הרב שרבנו אומר ש... כולם רוצים טוב, והדיבור שבא מהדעת, יש בו טוב. למה הכוונה של דיבור שבא מהדעת? בפשטות מאמונה ומתורה. הכוונה, אם הדיבור שאדם מדבר, יש לו קשר לתורה, לאמונה, זה נקרא דיבור עם דעת, שבא מהדעת. אבל לפעמים אדם מדבר ממקומות אחרים, שזה הקפצן כבד הפה שאומר כל הדיבורים של כל העולם מלאים חסרונות, זה שהם לא מדברים מתוך התקשרות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. אז זה, על זה רבנו אומר, זה דיבורים בלי דעת. אפילו שזה של תורה. זה לא, אז ככה, אם זה של תורה, זה כבר, זה כבר בחינה של דת, נכון? שאם זה, זה מדרגות. אני לא זוכר אם הזכרנו את זה פה, זה אומר, הרי במקומר, אני כותב את זה באוצר החיים, נדמה לי שהזכרנו את זה פה לפני כמה שבועות, שהרי במקומר אומר, כשאדם מתחבר עם התורה, זה אמת, התורה זה אמת. אז העבודה שזה אמת, זה מוכין דעימה. כשהוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מוכין דעבה. לכן צריך איחוד אבא ואמא, כי אתה לא, אדם לא יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בלי התורה. ואם אדם מתחבר עם התורה בלי הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר זה צרת. עם הקדוש ברוך הוא בלי התורה? עם הקדוש ברוך הוא בלי התורה אי אפשר להתחבר באמת. כי איך נדע איך להתחבר איתו? גם זה, גם מוחמד גם ימין שהוא התחבר עם הקדוש ברוך הוא, התחבר עם איזה שד. כי בלי התורה אדם לא יודע אם הוא מתחבר. יש כוחות של קליפה. אז אנחנו צריכים את התורה כדי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל אם אנחנו מתחברים עם התורה בלי הקדוש ברוך הוא, אז זה יכול להביא, הזוהר אומר שזה נקרא נגע צרת. סגירו דניהו אילה, הלשון של הזוהר אומר שזה מוכין דאמא בלי מוכין דאבא. כי כל התיקון של העולם זה איחוד אבא ואמא. מה זה איחוד אבא ואמא? שאנחנו מתקשרים עם התורה, אבל אנחנו מחפשים תמיד גם איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לא מפרידים. תמיד לא לעשות הפרדה בין התורה לבין הקדוש ברוך הוא. מה? ברגע שאדם למשל לומד תורה כדי שכולם ידעו שהוא הכי חכם, גאווה, זה פירוד, נכון? אין אני ואני יכולים לדור. כשאדם לומד תורה שלא לשם שמיים, הוא מקיים מצוות שלא לשם שמיים, הוא מתחבר עם התורה, אבל לא עם הקדוש ברוך הוא. זה פירוד. והתיקון של העולם זה איחוד אבא ואמא, ואיחוד אבא ואמא זה התורה מצד אחד והקדוש ברוך הוא. תמיד לראות איך לאחד את זה. אנחנו לא לומדים תורה בשביל להיות פרופסורים, אנחנו לומדים תורה בשביל להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. הם מקיימים את המצוות בשביל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים, מבינים שאנחנו לא יכולים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בלי התורה. אז, וזה נקרא הייחוד הבא. אבל למה שום הדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע, זה היה בו בתורתי שמה הוא. נכון. כן, אתה צודק, זו שאלה נכונה. לא רציתי שתשאל, אבל אם שאלת. זה נכון. הכוונה היא, שיש בחינה שהמאור שבא מחזיר לנו בתשובה ומביא אותנו לנקודת האמת, אבל זה כשאדם לומד תורה והוא לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, אבל מה? כן, הוא רוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. יש לו, הוא לא נמצא בנקודת האמת כרגע, הוא עדיין לא נקי במידות שלו, זה אנחנו בעצם. עדיין לא נקיים במידות שלנו, עדיין יש לנו פניות, עדיין יש לנו מחשבות, אבל מה? אנחנו כן רוצים להגיע לנקודת האמת. על זה הקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי אותי יעזבו ותורתי ישמרו, שעל ידי התורה, אם יש להם את הנקודת אמת, יגיעו לה... ככה מיישבים את זה גם, שכל אתה לומד תורה, שלא ישמע מוטב לו שלא נברא. ויש מאמר שני... רקנטר. כן, אז אין לכם, אז יש פה, זה, מה הכוונה הפנימית? הכוונה, אם יש כוונה פנימית להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז זה הכוונה. ככה זה מיישבים את זה. של החסדים, הרחמים, הדבקות שאפשר להגיע לקדוש ברוך הוא. אף על פי, אתה צודק, אף על פי שכשחזרו פנים בפנים, כשחזרו פנים בפנים, זהו, זה כבר רחמים. אבל אם יש פנים בפנים ויסוד אבא, זה גדול לאין שיעור. כאילו אדם לא מרגיש את זה, רק שהוא יודע את זה. כאילו, לפעמים חצות פורים, אדם יכול גם בעבודות... לא להשיג את זה. לא, אבל הוא לא... כן, תראה, יש... שם יש, יכול להיות לא כמו השאר הללו.
כן, כן, נכון. יש כזה דבר שנקרא הנהגה כללית והנהגה פרטית. בדרך כלל ההנהגה הפרטית כן קשורה, וההנהגה הכללית כן מורגשת בהנהגה הפרטית, בדרך כלל. אחרי הכל, בדרך כלל אנשים מרגישים הבדל בין יום חול לשבת. אבל לא, זה לא, לא הכרחי המציאות. יכול להיות מאיזה סיבה, מאיזה תיקון פרטי ומיוחד שפלוני צריך לעבור, אז עכשיו הוא לא ירגיש את זה בפורים. אבל זה למצוות ולתיקון שנעשה, הוא כן זה. אם הוא מקיים את, אם הוא מקיים את המצוות של פורים ועושה את משהו ביכולתו, הוא לא מפסיד את המעלה הרוחנית של כל עבודת פורים. רק יכול להיות שעכשיו הוא לא ירגיש את זה. אבל יכול להיות שעוד מעט זה, כי כשהאור מאיר, זה עושה רושם בנשמה. זאת אומרת, זה לא דבר שעכשיו הולך לאיבוד. מקבל את הכוח של זה. מקבל את הכוח של זה. אז יכול להיות שאדם לא ירגיש כלום, אבל הוא מקבל את הכוח. וזה המשיך איתו. אבל באמת, באמת, הבן אורי כותב שכמה וכמה ניסים היו שם. הכל זה, כל ניסי פורים זה המשך, שהמשיך לעיר יסוד אבא. אז הוא אומר שחזרו פנים בפנים, אז המשיך לעיר יסוד אבא. אבל הוא אומר, לא רק שיעיר יסוד אבא, באמת לאמיתה יעיר אור הרבה הרבה יותר גבוה מיסוד אבא, רק הוא יתלבש בתוך הנתיב הזה. כשיעיר יסוד אבא כבר יעיר, ופה יש, פה כבר עולים למעלה, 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 כל אחד עם ההשגה שלו. הרב מורגן שם מגיע הכי גבוה בזה. הוא אומר שהוא אומר חידוש מאוד מאוד גדול שם, על הדבר הזה. אמרתי את זה לזה. הרגיל החידוש, לא? מה? הרגיל. הוא אומר, אני הראיתי... להבין את זה לפי הכלים שהם. מה? הוא מדייק לשון בפרי עץ חיים. אתם מגיעים מה זה פרי עץ חיים? זה מקביל לשאר הכוונות. פרי עץ חיים זה גם ספר של כוונות. רק זה התחלק לשתיים. משלימים זה את זה. מה שאין פה, יש פה וכן הלאה. אז בפרי עץ חיים הוא אומר שם לשון. הרבי נוערי אומר, ועיר אדם קדמה, ואין גדול מזה, ועיר אדם קדמה, ודי למבין, זהו, וסתם. זה כל המשפט שלו. במשפט הזה, הרב מורגנשטיין כבר פתח שערים. הוא אומר, מה זה אדם קדמה? ולמה הוא כל כך... אז הוא אומר, כך אומר הרב מורגנשטיין, שבאמת זה מאותם עולמות שמעלק, שהם מאירים בפורים. רבי, אתה לא? עתירו ולבושים? כן, אבל אמרו, הם קשורים את זה לפורים, לא זוכר שלא ראיתי שהם קשורים את זה לפורים. נקודה לחות אומר, הערה שלא מהירה כל השנה. לא, זה ודאי, זה ודאי, זה ודאי. זה כתוב מפורש. טוב, היה פה זה. באמת שאנחנו, אני לא, התבוננתי בזה, קראתי את כל מה שהוא כותב, אני לא יודע כמה יש לנו נפקא מינה, מצד זה שאנחנו יודעים, מבינים שיש פה משהו מאוד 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 גדול. למעשה, כבר ברבנו ארי כתוב, מפורש, כתוב רדלה. אני אמרתי את זה קצת ביסוס, כי יש שם הלשון לא... הוא כותב, גולגלת דלא ידע. גולגלת דרשת דלא ידע. אז יש שם, הוא מביא את זה שם, מתפלפלים בזה, כי גולגלת זה בעריך, ודלא ידע זה בעתיק, אז מתפלפלים בנקודה הזאת. אבל איך שלא יהיה, איך שלא יהיה, אנחנו רואים שזה, כמו שרבנו ארי אומר, שזה לא היה כזה דבר. כזה הערה לא הייתה. העיקר זה לדעת מה העבודה שלנו הלכה למעשה. זאת אומרת שנדבר על זה. אז כמובן ההתבודדות, ההתחזקות באהבת ישראל, האחדות, ובעיקר בעיקר זה ההשגה איך שהכל לטובה. כי זה כל הבירור. כל הבירור, מה זה בירור עץ הדעת טוב ורע? שהעץ הדעת טוב זה דעת טוב. והחלק הרע זה דעת רע. השורש של הטוב והרע זה לדעת שבאמת הכל לטובה. אני חייבים לקבל את זה מהמצוות. מה? חייבים לקבל את זה מהמצוות. הכל מהמשלח מול, מהסעודה, מהעין, הכל לקבל. הכל כן. והרבן ארי כותב שהעניין של המגילה זה לגלות את האור יסוד אבא. זה מתחיל להעיר בתפילה. האור יסוד אבא זה מתחיל להעיר בתפילה, אבל אנחנו צריכים לקיים את זה. מה הכוונה לקיים את זה? לגלות את זה, לחזק את זה, לבסס את זה. כלומר, זה מאיר. בתפילת 18, במילה באהבה, למען שמו באהבה, אז באהבה, במילה באהבה זה מיום. אבל אנחנו כדי, צריכים זה, צריכים כדי להמשיך את זה, זה המצוות של היום. השלוש מצוות של היום, זה כדי להמשיך ולגלות את זה. אז מיד אחרי התפילה אנחנו פורסים את המגילה, הפריסה של המגילה זה לגלות את האור יסוד הבא, והסעודה זה לקיים את זה. הכי
הכי גבוה זה השתייה בפורים? כן. כן. בפשטות ככה זה. יש, אם אנחנו, לפי עומק, כן, לפי עומק הדברים, כן. לפי פשט הדבר. אז יש, יש בזה קצת פלפול. יש בזה קצת פלפול לכאן או לכאן. אבל בחסידות זה ודאי שזה הכי גבוה. אבל באמת, גם בלשון רבנו הארי, יש גם כן משמעות שזה הכי גבוה. כי הוא אומר, מה זה, הוא שואל שם את השאלה, למה עדי לא ידע? מה זה עדי לא ידע? אז הוא אומר שיש, יש הרי העבודה שלנו בכלליות. אנחנו יכולים להסתכל על העבודה של האדם היהודי בכל מיני בחינות, בכל מיני מישורים. ובקבלה הרבה מאוד מסתכלים על העבודה בהסתכלות הזאת של הבירורים. מה זה הבירורים? הבירורים זה להעלות ניצוצות קדושה. להעלות אותם ולתקן אותם, נכון? עכשיו, מה זה ניצוצות קדושה? ניצוצות קדושה זה חיות. זה החיות שאדם מקבל לחבר את זה לקדושה. לחבר את זה, אם אתה מחבר את זה לתורה, העלית את זה לאימן. אם אתה מחבר את זה לקדוש ברוך הוא, העלית את זה לאבא. אז אנחנו מקדשים בעצם את החיות שיש פה בעולם הזה. אדם אוכל, הוא קיבל חיות מהאוכל, נכון? קיבל חיות מהאוכל הזה. איך אנחנו מקדשים את האוכל, איך אנחנו מקדשים את החיות הזאת? למשל, שאדם מתפלל, שאדם לומד תורה, אדם עושה מצוות, אז הוא מקדש את זה. כל המעשים שלנו זה לקדש את כל החיות שיש בעולם הזה, וזה נקרא סוד עבודת הבירורים. אבל יש בירורים שנמצאים במקומות מאוד מאוד קשים. מאוד קשה לברר אותם. כדי לברר אותם, האדם חייב לרדת למקומות לא טובים. למה? כי אין ברירה, יש שם ניצוצות קדושה שצריך לברר אותם. זה נקרא הניצוצות שנפלו עמוק בקלי, בקליפות נפלו ניצוצות. חייבים לברר אותם. וזה סוד גדול מאוד, איך מבררים אותם. למה? אם אדם, מה תגיד לאדם יהודי? תרד לברר בקליפות, מי אמר חשוי עלי משם? א', ב', מי מתיר? מי מתיר בכלל לאדם היהודי ללכת לברר את זה? זה נגד התורה. הרבה פעמים זה מקומות נגד התורה. לכן, זה חייב להיות בלי דעת. אז או שהקדוש ברוך הוא לוקח את הדעת לאדם, כמו שהדור שלנו לקח את הדעת, לכן זה נקרא תינוקות שנשבו. גם הרבה אומרת שקוראים. מה? נכון, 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 צודק. שבגלות... חרדים הלידה נקרא כאילו כשאני שמה. בדור שלנו? יכול להיות, יכול להיות, שכן. הרבים הם נשבים על נושאים, אז למה... שנייה. ואז אז אדם עבר איפה שעבר, היה איפה שהיה ונמצא. עכשיו, כשהוא מתחיל לחזור בתשובה, מה הוא עושה? הוא עולה, הוא מטפס, נכון? אנחנו מרגישים את זה הרבה פעמים שאנחנו בעצם סוחבים על הגב שלנו תיקים. כל אחד סוחב על התיקים, מידות, אהבות, שיגונות, דברים לא טובים. באמת, מה הקושי? מה הקושי הגדול בתשובה? הקושי הגדול בתשובה זה לעלות ולברר את כל הניצוצות מהעבר. כל מה שירדנו, לכל אחד לאן שהוא ירד, זה כדי באמת, הוא מילא את התיק, את הקיטבק שלו, הוא מילא עכשיו בהרבה הרבה... תסמת רילר. תלוי, כן. מילא בהרבה הרבה ניצוצות. הם מורבבים עם המון סיגים, עם פסולת. בדרך התשובה, אנחנו מבררים את כל השיגים האלה, מבררים את הניצוצות מתוך השיגים, ומתקנים תיקונים עצומים ונוראים. לכן הגמרא אומרת, והכל שבעלי תשובה עומדים צדיק גמור אינו. למה? כי הוא לא עשה בירורים בכאלה מקומות. עכשיו, יש עוד כל מיני דרכים. זה דרך אחת שזה בכלליות, זה דרך מאוד מרכזית, מאוד עיקרית. אבל תמיד יש הרבה דרכים. אז אומר רבנו, בעת פרי עץ חיים הוא כותב במפורש, הוא אומר, שבשתיית בפורים יורד כזה אור גדול, שאפשר לברר את הניצוצות האלה מתוך הקליפות, אבל מכיוון שאנחנו מפחדים שאדם יהודי ירד לשם ויתבלבל שם, לכן שיזרוק את הדעת לגמרי על ידי השתייה, וברגע, למה חז"ל אמרו, עד דלא ידע, בן ארור, אמן וברוך מרדכי, אם הוא לא יודע, אז מה הוא אומר? הוא מתבלבל בזה, מה הוא אומר? ברוך אמן. ברוך אמן, ברוך אמן. הוא צריך להגיע עד אשרי מי שזוכה מתוך השכרות להגיד ברוך מרדכי, למה? ברוך אמן, למה? אמן זה הקליפה, הוא אמר ברוך, את מי הוא ברך? את הניצוץ שיש שם. מיד הוא, כך אמר בנוי, הוא פדה את הניצוץ ואליו התיקן אותו. לכן עד אז אתה צריך, זהו, עשית את העבודה, אתה כבר לא צריך לשתות יותר. עד כאן גדר השתייה. זה לא נפש של הנקודה של הגימטריה לזה. מה? לא חסר את הגימטריה. כוונתי, כי פשוט אבל שיגיד, או שעצם שהוא הגיע למדרגה כזאת בשיקור. כן, או כך או כך. זה, אם אפשר להגיד, זה טוב. אני שנה אחת זכיתי להגיד ברוך האמן. התבלבלתי, אמרתי ברוך האמן. אז מצד אחד צמחתי, מצד אחד הצטערתי, זהו, כבר לא יכולתי לשתות יותר.
אתה צריך לשתות. באמת? כי הרב הפסיק? כן, שתקתי. כתוב, עד לא ידע, בן אמור, ידע. הרב שומר אומר דרך היה, מה לפי זה, מה יצא? מה? שומר אומר דרך היה, מה יוצא מזה? זה אומרים, הוא שיקור, הוא לא יודע מה שהוא אומר. דיינים אותו לתפסקות. זה תמיד, התיקון הזה, זה הסוד של כל התיקון. לברר את הבירורים מתוך הקהלי. זה מה שהטעות של שלמה המלך, שפעם דיברנו על זה. נוח. מה? של נוח. תמיד הבירור הזה, זה החלק הכי קשה, כי כל הגאולה תלויה בדבר הזה. איך מבררים את זה, אבל במשך השנה, איך זה מתברר כל ה... העניין הוא שאנחנו חייבים להתנהג על פי התורה. סור מרע ועשה טוב. אנחנו חייבים להתנהג על פי התורה. ואז זה יכול להיות בכמה, במציאות שלנו זה יכול להיות בכמה בחינות. מכיוון שכל אחד מאיתנו, לפי שיטה אחת יש לנו תרמילים על הגב, לפי שיטה של תמיר יש לנו סמיטריילרים, זה שיטות. עושה את זה סמיטריילרים. מה? כן, תראה. זה לא סתם אחד הצדיקים של הדור. אתה מראה סמיטריילרים, זה הכי קשה. זה המסעיות הענקיות. אז מידי... אלה שאוספים את הזבל בבוקר. כל הקשיים שבעל תשובה עובר בדרך התשובה שלו, כל המיני קשיים, זה הכל כדי, זה בגלל הבירור הזה, הבירור הזה. לכן לבעל תשובה תמיד יותר קשה מאדם אחר, למה? זה לא, על פי הפשט אנחנו מסבירים, כי זה בכל אופן, הוא הורגל בתוואיו, נכון? אומרים, בתוואים שלו הוא הורגל להיות במקום לא טוב, עכשיו קשה לו לעשות את כל הדרך, להתרגל לזה, זה נכון, אבל זה על פי הפשט. בעומק הדבר, זה כי הוא צריך לברר ניצוצות יותר עמוקות, שנפלו יותר בעומק, ולכן גם השיגים, הפסולת, עליהם יותר קשה. אז כל הדרך זה הבירור הזה. אז למעשה, ברגע שאדם מתחזק בתשובה, משתדל, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, משתדל ללכת בדרך נכונה ואמיתית, הוא כבר עושה את כל הבירור הזה. זה הדרך הרגילה של הבעת תשובה. יש, אבל כל דבר שיש בעבודה היומיומית, בחיי הנפש, יש כנגד זה גם בתפילה. וזה שואלים, בתפילה איפה זה? איפה זה נעשה בתפילה, הבירור הזה? כי זה כלל. כל עבודה שיש במציאות היומיומית של האדם, יש כנגד זה סדר בתפילה. אז לכן יש צדיקים שזוכים לעשות את זה בתפילה, זה תלוי. אז אומר השמן ששון, אומר שזה היסוד הנפילת אפיים. מה שעושים, למה מפחדים לעשות נפילת אפיים? כל מה שכתוב גם בפשט וגם קצת בהסברים. מסביר, השמן ששון, על פי דיבר רבנו ארי, כי הסוד הוא שבנפילת אפיים, זה העלאה של הניצוצות מהקליפות. לכן היום שינו את זה, כי הם מפחדים לעשות את זה. אשכנזים שינו את המזמור. אשכנזים שינו את המזמור, וספרדים לא עושים נפילת אפיים, כן. כי הם מפחדים לעשות את העבודה הזאת. אמרתי שאוכל כהן גדול בגלל זה נפל, נכון שהוא עשה את זה. כן, כי נדבק בו זה. נדבק בו זה. אז כולם. אז שינו את זה. אז שינו. מכיוון שהמזמור, המזמור של דוד, אליך השם נפשי עשה, זה סוד הנפילה הזאת, זה סוד הבירור. אז האשכנזים לא אומרים את זה ועושים נפילת אפיים. והספרדים שאומרים את זה לא עושים נפילת אפיים. בגלל החשש הזה. זה הסיבה. אבל בכל אופן, עכשיו, לפעמים האדם פשוט מזכירים לו, מציפים לו, בתוכו דברים, ואז למעשה, כשפתאום עובר איזה גל, מאוד לא טוב של האחור על האדם, יש לו מחשבות לא טובות, רצונות לא טובים, אז הכל בא מהבחינה הזאת. אז עכשיו הוא עושה נפילת אפיים. זה סוד הדירוש של נפילת אפיים. אבל המחשבות האלה זה לא מה שהרבן אומר בליקוט המוהר"ן, שאני צריך לעבור באותם מקומות. זה עיקר התשובה, ורק זה עיקר התשובה. כן. למה זה לעבור באותו מקום? כן, במחשבה. מה זה לעבור באותו מקום? במעבר באותו מקום אנחנו מבררים ומעלים את הניצוצות האלה. לכן זה נקרא לעבור באותו מקום, באותו מקום רוחני. אתה היית בקליפות, נדבקו בך, כן. עכשיו אתה צריך לעבור במקומות האלה כדי לתקן אותם. מה לעשות? הייתי, אני לא זוכר מי כותב את זה, או הרבי, נדמה לי שהרבי מקומרנה. אני כמדומן שהוא כותב את זה. שאדם רואה שהוא עכשיו בתיקון נפילת אפיים, העצה כנגד זה, לבוא לדבקות עצומה בקדוש ברוך הוא, להגיד לא אכפת לי כלום, לא אכפת לי עולם הזה, לא אכפת לי עולם הבא, לא אכפת לי החיים, לא אכפת לי המוות, לא אכפת לי כלום. אני דבק בקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו ולא משנה. ועל ידי זה לא יוכלו להזיק לו בזמן הנפילת אפיים. לכן אם אתם רואים אדם שעובר עליו מאוד בלבולים, שיגיד לקדוש ברוך הוא לא אכפת לי,
למות, לחיות, לעלות, לרדת, לא אכפת לי כלום. העיקר אותך אני לא עוזב. להיות חזק ב... שתיקה? רבי נתן אומר שאדם עובר את המרירות והכל, אז הצד שלי זה בחינת שתיקה. זה מה שהרב כאילו... כן, כן, כן. כן, זה השתיקה. למה זה שתיקה? זה מעל הדיבור. זה נקודה מאוד עמוקה של להגיד לקדוש ברוך הוא, לא אכפת לי שום דבר חוץ מאשר לעשות את רצונך. ולא משנה גם מה אני אעשה. עכשיו הוא בבלבול גדול, אומר, לא משנה, אני אעשה טוב, לא אעשה טוב, אני ארד, אני אעלל. להגיע לנקודה הזאת של קשר חזק מאוד עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש את זה בלב, או עם כל פנים הוא לא יכול להרגיש, להגיד את זה בפה, לא משנה לי שום דבר, אלא לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. ולא משנה מה יהיה. לא מה... וזה מבטל את כוח הקליפה במקומות האלה, הדבר הזה. אנחנו רואים שהרבה רבי נתן כותב, הרבה מקומות עיקר התיקון, הוא אומר, נגיד, נקודה מסוימת. אחר כך מקום עיקר התיקון, נקודה אחרת. ככה לעשות מאות מקומות, ועל הדרך הזה גם משאר ספרים, נגיד אחד על לשון הרע, הוא אומר, עיקר התיקון והמעלה שזכו לזה, הלשון הרע, אחד על התורה, אחד, כמו שנגיד... אז אתה שואל למעשה על הלשון, למה הוא אומר על כל כך הרבה דברים עיקר התיקון? לא, אני שואל כאילו כללי, למצוא גם עכשיו נחבים בתי כנסת, או היה איזה צרה, אז... בצדיק, כל צדיק אומר, בגלל שדיברו בבית כנסת, לא אהבת חברים, כל אחד אומר מנקודה אחרת, כאילו, עכשיו איך להסתכל על זה, כל... ואם זה צדיקים אמיתיים, אז בדרך כלל מה שהם אומרים זה אמת. רק מה, זה בחיק, יש, לכל דבר יש בחינות שונות של הדבר. אבל אם אתה שואל, עשיתי שאתה שואל למה נאמר על כל כך הרבה דברים שונים, שזה העיקר. וגם על כללי, שאני רואה, נגיד סתם, למה מתחת הגלות, אז כל אחד, הייתי אולי איזה עשרות סיבות שכל אחד אומר סיבה אחרת. תראה, בדרך כלל זה דברים אמיתיים. זה לא דברים אמיתיים. רק העניין, השאלה היא, אנחנו תמיד צריכים לראות, לנסות, לאחוז, לראות איפה השורש של הדברים. איך העולם הרוחני בנוי? שיש תמיד נקודה שורשית לכל דבר, ואז ענפים מתפשטים ממנו. כל אחד, כל צדיק, רואה את הענף לפי השורש שלו. אם יש לו איזה תיקון או איזה מצוות שורש הנפש שלו, למשל זה בדיבור, אז הוא יותר יראה וירגיש את הפגמים בדיבור. אם אדם אחר יש לו אותו שורש בעשייה, אז הוא יראה באופן טבעי יותר את הפגמים בעשייה, וזה אמת, ככה זה הדרך. תמיד צריך לנסות לראות, עד כמה שאנחנו יכולים לראות, את השורש. את השורש של הדברים. מה? זה בעזרת השם הזה, אנחנו בלי נדר את עושים. רבי נתן, אני לא עושה. עם העיקר שרבי נתן אומר עיקר התיקון. כן. למה אומרים על דברים שונים שזה עיקר התיקון? אז באמת צריך להתבונן, זה יכול לבוא מכמה סיבות. זה יכול לבוא מכמה סיבות. סיבה אחת זה יכול להיות ש... כמו שפעם הזכרנו, הגמרא במסכת ביצה אומרת, דרכו של החכם להדגיש את דבריו במקום מסוים, כי הוא רוצה אליי. הוא לא רוצה עכשיו להגיד איזה רק איזה נוסחה שכלית. גם עניין שיש... בתורה יש השווה אל הלב. גוזמה. מה? כן. גוזמה קטני. זה על רבי אליעזר, זורים, הביצה דף דלת כמדומני, שם, עם הקליפה של הביצה. אז הוא אמר שאיתו, אני מתיר לאכול את הביצה וגם את הקליפה שלה. אז שאלו אותו, מי אוכל ביצה, קליפה של ביצה? זה אמר, גוזמה קטני, ורשי אומר שהחכם להדגיש דבריו מפריז, מגזים. אז קודם כל זה יכול להיות מצד, אפשר לפרש את זה מצד, ככה שגרדלישנה. אני מאמין שכל כאילו דיבור זה ממש... כאילו של רבי נתן כל דיבור זה ממש ככה, כפשוט או כאילו? מה? אם הוא אמר עיקר התיקון, מה שמתכוון לזה, לא? אז זהו, אז אני אומר, בואו ניקח דבר אחד שזה מצד השווה אל הלב. אבל מה שיותר נראה, בעומק הדבר, רואים שהעבודה רוחנית באמת מתחלקת לתחומים שונים. תחומים שונים. הרבה נוערים מאוד מעריך בזה, וכל תחום יש לו את התיקון שלו. עכשיו, בכל תחום יש את התיקון המיוחד שלו. לכן, יכול להיות שרבי נתן, אני כל זה אומר על דרך האפשר, צריך קצת להתבונן בזה, שיכול להיות שרבי נתן מדבר עכשיו על תחום מסוים, אז הוא אומר, שהוא אמר, עיקר התיקון מתכוון לתחום הזה. עכשיו, אם הוא מדבר במעשה, אז יש עולם המעשה, יש עולם המחשבה, יש עולם הרצונות, יש עולם הדיבור, עולם הלב, הרגשות. גם רבנו נוקט בלשון הזאת. למשל, עיקר התיקון התאוות ממון זה על ידי צדקה. התיקון הכללי של תאוות ממון זה צדקה. התיקון הכללי אולי של כל התאוות הגשמיות זה התיקון הכללי. כל דבר יש לו את הנקודה העיקרית שלו. אבל יכול להיות שמכל דבר הוא זה יכול להגיע לשלמות, כאילו, זה כמו פתחים... כן, כן, כן.
הייתי הרב דוביץ, הוא כותב באיזה מקום שכל תפילה בלי קוטי תפילות, זה מועיל על כל המידות, לא רק על המידה שהוא מתפלל מעלה. כן, כן, זה ידפק. הנפש אמר, הנפש היא אחת. החסידים אמר, הנפש היא אחת. אתה מתקן חלק בנפש, מיד התיקון מתפשט על כל הנפש. אז גם אדם עכשיו בלשון הרע, נגיד, אז זה יתקן. בוודאי. אגב, יכול להיות שרבים ככה חושבים אולי. הרי רבנו מדבר לכולנו, הוא אמור לתקן את כל הדור. עכשיו יש עם בן אדם, למשל, שהוא מתוקן מבחינת תאוות ממון, למשל, והוא מקולקן בלשון הרע. אז הוא אומר, עיקר, הרי הוא בתורה שלו, הוא מדבר לכל נשמות ישראל, הוא לא מדבר לנשמה אחת פרטית. ואחד שהתיקון שלו הוא בפרט לשון הרע. אז הוא אומר לו, עיקר התיקון לך זה לשון הרע. ולכל השאר, כל אחד עם התיקון שלו. כן, כן, כן. זה מאוד קרוב לעניין של תחומים-תחומים, כי גם הנשמות מתחלקות לפי התחומים, נכון? נכון. תמיד צריך לזכור שזה חידוש נפלא מאוד. הרמוגן שלנו מביא את זה בים החוכמה, זה חידוש מאוד גדול. שכנגד כל הערה וכל תיקון, יש כנגד זה נשמות בדור. זה חייב להיות. זה רבנו ארי כותב, כל מה שכתוב בעץ חיים, בכוונות, הכל הכל, יש כנגד זה נשמות בדור. זה חייב להיות הדבר הזה. אז זה גילוי וחידוש נפלא מאוד, שבעצם בזמן השינה, כל מה שמאיר, כל ההשגחה על עם ישראל, זה בא מיסוד אבא. וזה כתוב במפורש ברבנו ארי, את הדבר הזה. ויסוד אבא זה הצדיק. לכן כל העולם, ככל שמתגבר החושך, כל העולם יתקרבו לצדיק ממילא. למה? כי לא יהיה להם הגנה אחרת. כי זה העולם, ככל שזה נקרא. הפנימיות של הפנימיות, כמו שאתה אומר. כן, נכון. אבל, זאת אומרת, לא יהיה מחסה אחר. מהצרות, מהגלות, לא יהיה שום לאן לברוח. אז אם ככה... כי זה באמת מה שמאיר, האור היחידי שמאיר, זה האור הזה. מצד אחד, אם אין את האור הזה, זה המצב הכי קשה, כי אין השגחה על האדם. אבל אם יש את האור הזה, אז זה האור הכי גבוה. מיד נכללים באור הכי גבוה. אבל שתי הסתורות כנגד פעמיים אונס. צריך לדעת אונס ראשון שהשם שולח את אסתר 5 שנים דרך אחשוורוש. אונס השני, שאמרת, זה דרך הצדיק עצמו. פעמיים אונס, פעמיים הסתרו, פעמיים קלי-קלי. כן, נכון, נכון. נכון, הסתרה בתוך הסתרה. עבדתי, קלי-קלי. כן, באמת, בעניין, באמת שזה הסתרה בתוך הסתרה. הסתרה בתוך הסתרה, ומתקן את ההסתרה בתוך הסתרה, זה באמת, אתה צודק, שתי מדרגות שאסתר נשלחה ל... כל הסיפור של אסתר היה בשתי מדרגות שונות. בפשטות זה היה אחשוורוש קרא לה. ובפעם האחרונה הצדיק שלח אותה. זה שתי מדרגות בעומק הכניסה. מה היא אמרה לו? הרי, אני לא זוכר אם דיברנו על זה, את הנקודה הזאת, שהוא אמר לה ללכת. הזכרנו את זה בשבוע שעבר. מה היא אמרה לו אסתר, לאחשוורוש? אתם זוכרים את זה שדיברנו? למרדכי, סליחה. אני אסורה עליך. כאשר עבדתי, עבדתי, אני אסורה עליך. ואז שאלנו את השאלה, זו שאלה של תלמידי רבנו ארי. הרי למה את חושבת שתהיה אסורה? למה את טוענת שתהיה אסורה על מרדכי? עד עכשיו כי זה ברצון. אבל באמת, כל מה שאת לא נאסרת, הרי לפי האמת, מה שכתוב בזוהר ובעץ חיים, לפי האמת, היא לא מותרת בגלל שזה היה אונס. אלא למה? כי שלחה שדה. אז הוא שלח אותך, תשלחי גם עכשיו שדה. מה הבעיה? למה היא מפחדת ואומרת, כאשר עבדתי, עבדתי? אבל מה היא טענה? ראיתי איזו קושייה שמקשים מפרשי העץ חיים. ומתרצים שהוא אמר לה, עכשיו את הולכת לפעול רחמים על עם ישראל? את לא יכולה לשלוח שדה. עכשיו את הולכת עם הנשמה האלוקית. את באמת הולכת, לא שולחת שדה. אז על זה היא אמרה לו, ועבור אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. מה עומק הדבר עם הלו? איזה בירור אתה שולח אותי לעשות? שולח בנולית, כדעת. איזה בירור אתה שולח אותי לעשות? אתה שולח אותי עכשיו, עד עכשיו עשיתי את ההפרדה הזאת. עכשיו אתה שולח אותי עם הנשמה האלוקית, אל תוך הבית הבליה, לחדר משכבו של הראל, שאת זה אני אברר שגשם אני לא רוצה את זה. זאת אומרת, קודם היה יותר קל, בחיצוניות. עכשיו אתה אומר לי, לא רק זה, אתה לא מרשה לי לשלוח את השדה, אלא אני צריכה ללכת עם הנשמה האלוקית שלי, לתוך, לחדר המשכבו של הראל, ושם אני צוק שאני לא רוצה את זה. זה כבר גילוי אחר לגמרי. ואז היא אמרה לו, אז על זה היא אמרה לו, אתה צודק, אשר לא כדעת. אמרה לו, מי עושה את הבירור הזה? רק משיח בן דוד יעשה את הבירור הזה. כדעת זה גימטריה משיח בן דוד.
ואני אומרת לו, אף על פי שעוד לא הגיע הזמן, אשר לא כדת, אשר לא כמשיח בן דוד, שעוד לא הגיע הזמן של משיח בן דוד, אתה שולח אותי לעשות כאלה בירורים כאשר עבדתי, עבדתי. אתה מפעיל לך, מה זה שלך, קטן, באמת, כמו שבן דוד, לא אני אמרתי, אתה אמרתי.